ערב טוב ושבת שלום לכם. 15 שבועות חלפו מאז ה7 באוקטובר. איך נזכור את השבוע הזה, השבוע ה-15 של המלחמה? אולי כשבוע שבו השד הפוליטי יצא מהבקבוק, נכון? גלנט מבקר בפומבית נתניהו תוך כדי מסיבת עיתונאים תוקף בחזרה את שר הביטחון, הסכינים נשלפות בצמרת, כן? אולי, אבל ייתכן שהשבוע הזה ייזכר דווקא בזכות שני אזרחים פשוטים. קוראים להם יוסי שרעבי ואיתי סבירסקי. הם נחטפו מקיבוץ בארי ב7 באוקטובר. והשבוע התברר כי הם נהרגו או נרצחו בשבי, וזאת כאשר לא ניתן לשלול שמותם נגרם כתוצאה מהלחימה של צה"ל נגד החמאס. ייתכן שבמרחק הזמן, כשנסתכל אחורה, השבוע הזה שבו מתו שרעבי וסבירסקי לאחר יותר מ100 יום בשבי, התברר כשבוע שבו משהו בסיסי נשבר בסיפור שסיפרנו לעצמנו. זה שהמהלך הצבאי נגד חמאס יגרום לסינואר לשחרר את חטופינו. ומי שכנראה כבר די מזמן לא מאמין לסיפור הזה, הוא שר בכיר בקבינט המלחמה, שהתיישב אתמול לראיון בתוכנית עובדה, ואמר למצלמה שהשבת החטופים היא המטרה שעומדת מעל הכל, אפילו מעל חיסולו של מנהיג חמאס סינואר. אז אולי השבוע ה-15 למלחמה היה זה שבו משהו השתנה אצלנו לטובת החטופים, וגם לטובת המשפחות שלהם שמחכות בבית. אנחנו נעשה פעולות קיצוניות מאוד שיזעזעו פה את אמות הסיפים של כל המדינה ושל כל העולם. לא ייתכן שאנחנו נראה את האחים שלנו, את הילדים שלנו, את האבות שלנו, את הסבים שלנו נמקים שם, גובעים, ובחסות הדיון של הכנסת התרופות צה"ל יוצא החוצה מהרצועה. אז אם המלחמה ברצועה נגמרה, זהו, ועדת חקירה, ושמי שאחראי על מה שקרה ישלם את המחיר. אנחנו כאן, הערב הזה, ליל שבת, עם אורחינו באולפן, עמרי אסנהיים, ערב טוב, נופר משה, יואב קרקובסקי, רועי שרון, אליאור לוי, כרמלה מנשה, שבת שלום לכולכם, שבת שלום סולימן מסוודה. אנחנו פותחים איתך עוד רגע בידיעה מעניינת מאוד בנוגע לחטופים האלה, אבל עוד קודם לכן, הבוקר הותר לפרסום שמו של חלל צה"ל, סמל ראשון אורי ג'רבי, בן 20 מהרצליה. הוא מת מפצעיו לאחר שנפצע לפני יומיים בקרב בדרום הרצועה. יהי זכרו ברוך. סולימן מסוודה, משפחות החטופים לוקחות את ההגה לידיים אולי אפילו. וסבלנותם בעיקר פוקעת מואב, וגם בעיקר כי שום דבר בצירים הרשמיים לא מתקדם, והם מתחילים במהלכים משלהם, ואנחנו מדווחים שבשבוע האחרון מתקיימות כמה שיחות בין מציגים ממשפחות החטופים, כמה משפחות, 3 משפחות בעיקר, לבין גורמים במודיעין המצרי, כאשר הם מפצירים בהם לקדם איזשהו תהליך מול חמאס. הם עדיין סומכים על קטר, אבל אומרים שבמודיעין המצרי יש גם אפשרות ולחץ שהם יכולים להפעיל על חמאס כדי להביא לאיזושהי עסקה. כמה שיחות, כפי שאנחנו מפרסמים כאן מואב, שמתקיימות בשבוע האחרון, אגב, בידיעת הצינור הרשמי כאן בישראל, בידיעת צה"ל, לא בטוח לגבי קבינט המלחמה, והם אומרים לנו כך אותם משפחות שביקשו להישאר בעילום שם. איבדנו אמון בקבינט, איבדנו אמון בקבינט המלחמה, ואנחנו מנסים כרגע לקיים מהלכים משלנו. כך הם אומרים. במקביל היום אומר לנו גורם מדיני ששותף לשיחות של שחרור החטופים, המגעים עם הקטרים, והוא אומר לנו, אנחנו לא קרובים אפילו להתנאה של עסקה חדשה, ולצערי אני אומר את זה מואב, לא שהמגעים תקועים, פשוט המגעים בכלל לא מגיעים באיזושהי נקודת התחלה. תודה סולימן, אנחנו נוטים כאילו לזלזל באיזה מין פנייה פרטית למדינה כמו מצרים. צריך לזכור שעסקת התרופות השבוע הותנעה על ידי יוזמה פרטית של בתי החטופים. נכון, ואני רוצה גם להגיד לך שמה שהביא אגב לעסקה הקודמת זה לא רק הלחץ הצבאי, זה בעיקר גם מפגשים של משפחות החטופים עם ראשי מערכת הביטחון, ראש המוסד, ראש השב"כ והרמטכ"ל, ששכנעו אותם כן ללכת על עסקה, וזה גם בסופו של דבר מה שתרם להחלטה הזאת. אליאור לוי, פרשן לענייני פלסטינים, שלום. כל הזמן יש את הציר הקטרי והציר המצרי. קודם כל, עד כמה זה נראה כאפיק יעיל, אפיק פרודוקטיבי להביא לשחרור חטופים? תראה, ממה שאני מדבר עם מקורות ברצועת עזה, אין שום אפקטיביות כרגע. אין כלום, שום דבר.
וזה באמת ממשיך את מה שסלימן אמר, זה לא שיש מתווים, רעיון, אין שום דבר שנמצא כרגע על הפרק, כאשר מי שמונע את כל העניין הזה, או מונעים, צריך לומר, לא אחד, זה בעיקר יחיא סנוואר ומוחמד דף, ששייכים לזן שהוא הקשה יותר. בערבית אומרים הוא תשדד, זה אחד שהוא אי אפשר לדבר איתו, בטח לא בתקופה או בימים שהפצצות מכות בו מעליו בח'אן יונס. זו התמונת מצב מתוך רצועת עזה, והיא כן מתחברת בסופו של דבר לעניין הזה. עכשיו, זה לא אומר שלמצרים או לקטרים אין רעיונות, יש. כמעט באופן יומיומי הם אומרים לי שמגיעים אליהם כל מיני טיוטות של רעיונות, של מתווים, של משהו שאפשר לייצר איתו משהו, אבל זה לא מתקדם לכלום, כי הפערים בין חמאס לבין ישראל הרבה הרבה יותר גדולים. תודה, אליאור, רועי שרון.